אפליקציית המטלות שלכם מתה אחרי שבוע. התזכורת הזו? לא, כי היא חיה איפה שאתם כבר נמצאים. כל אפליקציית מטלות נופלת באותו רגע. צריך לעצור, לפתוח אפליקציה אחרת וללחוץ משימה חדשה. מי שעסוק פשוט לא עושה את זה. במקום ממלא טופס, אתם כותבים תזכורת בשפה חופשית. תזכיר לי להתקשר לרואה חשבון מחר ב-9. הבוט מתרגם את זה למשימה ומקפיץ הודעה בזמן הנכון. הסוד לתזכורת שעוזרת? לכתוב את הפעולה, לא רק את הנושא. רואה חשבון זו הערה מעורפלת. להתקשר לרואה חשבון בנוגע למקדמות. זו משימה שתדעו מיד מה לעשות איתה. תזכורת חוזרת היא הנשק הסודי נגד דברים שנופלים בין הכיסאות. מגדירים פעם אחת, תזכיר לי לקחת ויטמין כל בוקר ב8, והיא חוזרת לבד. רוב המשימות לא נולדות בראש שלכם. הן נכנסות דרך הודעה של מישהו אחר. מעבירים אותה לעוזר וכותבים, תזכיר לי לטפל בזה מחר ב-11. ההקשר נשמר והמשימה מקבלת זמן. וזה עובד גם בקבוצה. תשלח לקבוצה כל יום שני, נא לעדכן סטטוס. תזכורת אוטומטית לא שוכחת, לא יוצאת לחופשה ולא מרגישה כמו זה שמנדנד. הכוח האמיתי, להציל את העבודה השחורה למישהו שלא שוכח. אג'נט סוניק חי בתוך הוואטסאפ, נמצא בגישה מוקדמת ואפשר להתחיל בלי להתקין דבר. כל הודעה היא תזכורת בהמתנה. בקשו גישה לאג'נט סוניק והפסיקו לזכור.